אברהם אבינו מסתכל על עצמו. מי אני? מי אני? שואלים את אברהם. מה אתה יכול להגיד על עצמך? מי אתה? מה אתה? מה המהות שלך? אומר אברהם אבינו, ואנוכי עפר ואפר. אברהם אבינו, כששואלים אותו מה המהות שלך, עפר, עפר זה גשמיות, עפר, אבל יש עפר שמצמיח, יש עפר שממנו יוצא הרבה פירות טובים, אילנות, מדשאות, כן? הרבה דברים טובים. לא, לא, אני עפר ואפר, אני לא יכול להצמיח כלום, אפר, אפר לא מצמיח. אברהם אבינו אומר, אני כולי גשמיות, עפר ואפר. ברצינות? אז אם אתה עפר ואפר, כבוד אברהם אבינו, אולי תגיד לנו, אז איך הצלחת להקים את עם ישראל? איך זכית לאישה כמו שרה אימנו? איך נולד לך בן כמו יצחק אבינו? איך עשית את זה? מה התשובה? זה הרחמים של השם. והאמין בהשם, ויחשביה לא צדקה, אומר עם ישראל מרוז'ין, גם את האמונה בהשם, הוא החשיב שזה צדקה מהשם. השם עשה איתי חסד, צדקה, ונתן לי אמונה. זה לא שלי, כי אני עפר ואפר. אז אם אני עפר ואפר, ממתי לעפר ואפר יש אמונה? סימן שהאמונה היא לא שלי, זה רחמי השם. זה אברהם אבינו. אני חוזר שוב. אברהם אבינו מסתכל על עצמו כמציאות שלילית. אני מצד עצמי כעסן, גנב, רמאי, שקרן, נוכל. זה אני. כשאתה רואה אצלי משהו שהוא לא כזה, זה לא אני. זה רחמי השם. זה אברהם אבינו. יש הרבה אנשים שמדברים על למצוא נקודות טובות, אבל הם שוכחים. ומי זה הנקודות הטובות האלה? מה זה? תמצא נקודות טובות בעצמך. כן, מי זה הנקודות הטובות האלה? מי אלה? מי זה? לא, אתה, יש לך טוב, יש לך טוב. לא! זה לא טוב שלי! זה השם! כי אני מצד עצמי אנוכי עפר ואפר, כולי שלילה. כל הטוב זה השם! ואז כשאתה רואה שהשם איתך בטוב, בנקודה הטובה, וואו, אז גם כי אלך בגיץ על מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי, אבא איתי. עם אבא איתי, מפה אני יכול רק להתרומם. ושנזכה ללכת בדרך האמת, אמן כן יהי רצון. אמן.